עירובין, דף חוף טס, השיעור מתחיל בעזרת השם, סוף הדף הקודם, שש שורות מלמטה בנקודותיים. וכאן הגימורת תבהר באריכות את השיעור לעניין עירוב תחומין, כמה מזון צריך לשים. וכמו שנראה, השיעור הוא מוזון שתי סעודס. כי אדם קובע שביתתו היכן שיש לו מזון, ליום שלם. בדרך כלל ביום אדם אוכל שתי סעודות. גופי, עומר רב יהודה מרב, למדנו בשיעור הקודם, קשוט וחזיז מערבין בוהם, ומבורכם מלא בוהיר פרי אדומו. קשוט בקאמו, עונה הגימור כדאומר רב יחיל, עוד מעט נראה על מה הוא אמר זה, כמלוי היד, או כנראה בקשוט השיעור כמלוי היד. חזיז בקאמו, עומרה בברטוביה ברי צחוק עומריו, כמלוי אוי זילתא די קורא. עומר רש"י, כמו אגודת ירק שכורכין האיכרים. עומר רב חלקי חלקיה ברטוביה מערבין בקליה. קליו אומר רש"י כלח של עשב וקשה כעץ. לכן טמאה גימורי בקליה סלקדה אתו, זה הרי קשה כעץ. אלא בירק דקליה בחלק הירק שלו. וקאמו, אומר רבי חיל כמלואי היד. עביר מיה נופק לקירייסה. הוא יצא לכפרים לראות מה המצב של התבואה שלו. בואו מיני בני הכפרים שאלו אותו, מהו לערב בפולין לחין. האם פולין לחין ראויים לאכילה? לא יעבר ביודעי. בי כי יוסל במדרושה, הוא שאל, אולי היה לו מה לענות, אז הוא שאל בבית סמדרש. עומרו ליה אוכי עומר רבי ינאי, מערבין בפולין לחין. וקמו? עומר רבי יחיאל כמלואי היד, זה השיעור. עומר רב אמנונה מערבין בטרודין חיים, תרד, חי, לא מבושל מערבין בו, כי הוא ראוי לאכילה. שאלת הגימורי עיני ואומר רב חיס סילקה, סילקה זה תרד, חיה, קוטל גבר חיה. אדם שאוכל, אדם חי, שאוכל סלק חי, מת. אז איך אתה אומר שאפשר לרד בזה? הוא נהג עם מוריה ההוא. מה שרב חיסדא אמר, סיל כחי, לא מתכוון חי לגמרי. בבושי אלוהי בושיל, אבל חי לגמרי, זה כן בריא וכן מבושל לגמרי. כשמבושל מעט, אז זה לא בריא וזה הורג. איקדאמרי, נוסח אחר, ההלכה שווה, אבל הנוסח אחר. אומר רב אמנונה, אין מערבים בתרודין חיין. דאמר רב חיסדא, סיל כחייה, כותל גברי חייה. שואל את הגימור, וכה חזינא דכו אחלה מייסא, אנשים אוכלים טרד חי ולא מתים? עונה הגמרו, אוסו, מה שהרב אמנונה אמר, של בבושיל ולא בושיל, אבל חי לגמרי, אכן הוא בריא וכשר לעירוב. עומר הפחיס דה תבשיל של טרודין, תבשיל, שמבשלים אותו טוב, יופל לליב וטויב לעיניים, וכל שכן שהוא מועיל לבני מעיים. עומר רבייב הוא יוסי והבית תופה ועובי דה תוך עומר רש"י שהושיבו אותו על הקירה מקום שפיטת הגדרה, ועובי תוך הכוונה שמבושל יפה, כי אם זה בושל ולאי בושל הרי אמרנו זה לא בריא, צריך להיות מבושל טוב ונצטמא כולו עד שנימוח. וכשרותח דומה כמשמיע קול, שהוא כאילו עושה טוח-טוח. אומר רובה, ביום מן הימים אמר רובה, אריני כבן עזאי בשוקי טבריה. אומר אשי יוי מבדיחא אבלה, היה יום מבודח, יום טוב לרובה. ואומר לתלמידיו, אש תציל לדעתוי, דעתי צלולה, ואריני מזומן להשיב בחריפות לכל מי שישאלני כבן עזאי שהיה דורש בשוקי טבריה, ולא היו ביום אב קר הורים כמוייס, היה המפלפל הגדול ביותר. עומא ליהו אומר לרובו, הוא שאל אותו, הוא ניצל את ההזדמנות, תפוחים בקאמו, וכמה תפוחים מערבים מרובי תחומים. עומר ליה שאל אותו רובה, וכי מערבין בתפוחים? אז תאיסה סמוש רובה ידע שמערבין רק רצה לשמוע ממנו. הוא שואלת הגימורת, ולא היא, לא מערבים בתפוחים? ועוד נען כלו הכלים כל מיני האוכלים, מצטרפין לפסולס לסגביו בחצי פרס. פרס זה חצי לחם, חצי פרס זה רבע, זה רבע לחם. איזה לחם? נראה בדף פ׳ בייז. כמה שיטות רש"י אומר, חצי פרס דהיינו שני ביצים. מה הכוונה ליפסולס הגביו? מן מנא אוכל לא מטמא אדם, אבל מדרבנון. אדם שאוכל אוכלים טמאים, נטמא גופו, ואסור לו לאכול טרומה, נפסל, לפסול את הגבייה, גבייתו נפסלת מלאכול טרומה. כמה הוא צריך לאכול כדי להיפסל? חצי פרס. אז לא צריך לאכול דווקא ממין מסוים, הוא אכל קצת מזה, קצת מזה, הכל מצטרף לחצי פרס. אותו דבר, כל הורך למצטרפין, ובמוזין ש לא צריך שמוזן שתעשו לסיום אותו מין. והכל מצטרף וקביצה לטעם מטומאס או איכלין. אוכל מטמא, אוכל אחר, דווקא אם יש בו בשיעור של קביצה. אז אפילו שהקביצה הזו מורכבת מכאן מאוחנים, הכל מצטרף. אז רואים מכאן שמערבין בתפוחים. שואלת הגימורי, והי, מה הייתי יובטה? מה הקושייה מכאן? איפה אתה רואה כאן? לא כמו שרובת טען כביכול, לא מערבין בתפוחים. אילי משום דקות עונה, לא איכלין, מצטרפים לעירוב. והנה בני אחי לנינו זה אוכל תפוחים, לא, זה, זה לא ראייה. ועומר רבי יוחנן בתחילת הפרק למדנו, אין למיידי מן הקלולויס ואפילו במוקם שיניהם בחוץ אז אפילו שכתוב כל אוכלים הערבים בו הם מצטרפים לעירוב, יכול להיות שיש יוצאים מן הכלל. אלו הראייה הר, הר, אי משום דקוטונה, ובמוזן שתי סודס לעירוב, וכבי את הר בתומאס זאת אומרת. מה שמטאבה תומאס ריכלין, גם מצטרף למוזר שתי סודס לעירוב. ואן אינם בתפוחים בני תמוי תומאס ריכלין נהנינו. ודאי שזה כלוא בפסוק, מכל אוכל אשר יהיה אוכל. אז זה, זה, זה שנוי ביחד עם העירוב, אז ברור שמערבים בתפוחים. וכמה וכמה תפוחים, מה השיעור של תפוחים לעירוב? עומר רב נחמן תפוחים בקו. מי סווה, למדנו בברייסל לעניין מייסר עוני. אדם שמחלק מייסרוני בשנה השלישית של השמיטה, בשנה השישית, שלישית ושישית, מחלקים מייסרוני במקום מייסר מייסרשני. כתוב בפסוק, פנוסתו ללוי לגר ולא יושם על עמונו. פנוסתו צריך שיהיה בזה שיעור נתינה. כמה? כמו שנראה כאן, זה מזון שתי סעודות. לכן אם אתה מחלק מגיעים כמה עניים לגורן, תיתן לכל עני לא פחות מזון שתי סעודות. רע שמביא לאלון מהמישנה שם, שאם אין לו מספיק לחלק לכל עני מאוזן שתי סעודס, אז הוא מניח לפניהם והם מתחלקים לבד. הוא לא נותן פחות מאוזן שתי סעודס. אז מה השיעורים למדנו בברייסר רב שימא לא בן אלוזוריימו? אוקלה תבלין. תבלין השיעור שלו זה אוקלה, אוקלה זה שמינית ליטרה, ליטרה זה לוג, שמינית לוג. וליטרה ירק, לוג ירק. והאסור גויזין. והחמיש האפרסקין, אם הוא מחלק אפרסקין צריך לתת חמש לכל עני. הוא שני רימוינים ועשר גחוד. ועומר גורסק ברדורי, משמי דרב מנשה בר שיגובלי, משמי דרב וחיין לאירוב. אותם שיעורים גם נאמרו לעינן אירוב, כי זה מזון, שתי סעודות. ועכשיו אני אשאל את השאלה, והנה נאמה, לבו כאפרסקים. הגימורה מבינה, תפוחים ואפרסקים זה דבר דומה. אם אפרסקים מספיק חמש, אז גם בתפוחים מספיק חמש, אז למה אתה אומר צריך קו? עונה הגימורה, ה�נה חשיב הם חשובים, והנה תפוחים לא יחשיבה. אז רש"י מביא, כמו שנראה לאלון, לא צריך מזון שתי סעודות שלמות מהמאכל מה, שמניח לעירוב. צריך להיות מכל מאכל כמה שאוכלים ממנו במזון שתי סעודות. למשל, כמו שנראה לאלון, חומץ. לא צריך לשים חומץ שאוכלים, כי לא אוכלים לא סעודה שלמה מחומץ. כמה חומץ שצריך, לטבל בו פת של שתי סעודות. לטבל בו ירק של שתי סעודות, בשר של שתי סעודות, כמו שנראה. אותו דבר, אפרסקים, דבר חשוב. אז ברגע שזה דבר חשוב, על השיעור ללפת בו מזון שתי סעודות זה חמש. תפוחים זה פחות חשוב, אז רגילים להביא קינוח או ליפתן, תלוי כל דבר, מה שעושים ממנו, אז צריך קו כי תפוחים פחות חשובים. אומר רב יוסף, שואלי מורי ימחול לו אדונו, שהקדוש ברוך הוא ימחול לרב מנשה בר שיגוב לי. מה הוא כעס עליו? הנוער, אני אמרתי לרב מנשה בר שיגוב לי את הממרה של רב וכן לאירוב, נעלי, אמרתי לו את זה, אמס ניסנא למישנה כמו שהוא יביא עוד מעט. והוא אומר רב רייסה. הוא הלך ולימד את זה לגור לגורסו אגברדורי על הברייסה. על איזה מישנה רב יוסף אמר בשם רב וכן לעירוב? נתנן. באותו עניין. אין פה יחסין לעוני בגוירג שמחלקים מעשר עוני מחצי קו חיתים. אם הוא מחלק חיתים לכל עני חצי קו. וקו? אם הוא מחלק סוהרים. רמי רואימו? לא, גם מסוהרים מספיק חצי קו סוהרים. וקו החצי כוסמין הוא מחלק כוסמין קו החצי וקו גרוי גרויס. תהנים יבשות אוי מונד וי לו. דבי זה גם תנאים יבשות, אבל כבר עשו מהם, דרסו אותם, עשו מהם כזה עיגול, כזו עוגה. אז רש"י אומר, כשהן גרוגרות, הן נמכרים, נמכרות בנפח. נפח, קו, אז זה מידה של נפח. ברגע שעושים מהם דבלה, הם נמכרים לפי המשקל, לכן נתנו מידת משקל, מונה זה משקל. רבקיבו עם הפרס, לא מונה שלם של דבי אלא חצי מונה. וחצי לוג יין, אם הוא מחלק יין למייסרוני, לכל עני חצי לוג. רבקיבו עם רביס הלוג. הוא רביס שמ� ברביעית שמן מטבלים מזון שתי סעודות. רב עקיבא אמר שמיניס, לא רביעיס עלוק שמן, אלא שמיניס עלוק על שמן. ושאר כל הפיירויס שלא נאכלים בסעודה. אומר רבו שאול כדי שאם שאימכרם, צריך לתת לכל עני כמות פירות כדי שאימכרם, ואיכר בהם אוזן שתי סעודס. על זה אומר רב יוסף שנינו ואומר רב, וכן לעירוב. אז למה... רב מנשה בר שיגובלי מביא את הממרה של רב על הברייסה של רב שימן אלוזו. שואל את הגימורי, מה העוולה הגדולה שהוא עשה רב מנשה, או מה יולמד עימך, זה הרי אותו עיקרון. הברייסה והמשנה, שניהם מדברות על אותו עיקרון, כמה זה מזון שתי סעודס לחלק למייסרוני, אותו דבר לעירוב, הם פירטו, בברייסה פירטו סוג, סוגים מסוימים, המשנה סוגים אחרים, אין שום סתירה, אז מה הטענה הגדולה על רב מנשה בר שיגובלי? אי לימה משום דקוטונה באח טבלין. <אח> אי אפשר לומר את וכן לעירוב שרב אמר על הברייסר של רב שיר בן אלרוזו, כי שם כתוב טבלין. וטבלין להב בני החילן אינו, אז אי אפשר לערב עם זה עירוב ותחומין. רוטו אוכל במשנה מלהקוטונה חיטין וסועירין, ולהב בני החילן אינו ודאי שאי אפשר לעשות עירובים חיטים, כי זה לא ראוי לסעודה. אלו, אני אגיד לך מה הטענה הייתה. משום דקוטונה במשנה חצי לוג יין. ואומר רב מארווין בשתי יויס של יין. מידי באי נקו להאי לירוב, שמע מינו כי אומר רב על המשנה וכין לירוב, אה הומאס ניסן שמע מינו. אז הראשונים מסבירים, מעשה מה שרב אמר שצריך שתי רביעיות של יין, שתי רביעי יויס עלוג זה חידוש, כי בכל מקום אנחנו יודעים שרביעית עלוג היא כבר חשובה. אז הרב רצה לומר לנו את החידוש הזה. אז כמו שאמר פעם אחת כבר מערבים, משתי רביעי, שליאן רצה לחזק את החידוש, אז מסתבר שאת ה"וכן לעירוב" הוא רצה לומר דווקא למישנה ששם שנינו את החידוש הזה. <תתע> רומא אמר, למדנו מקודם את המשנה, שכל האוכלים מצטרפים ובמוזן שתי סעודס לעירוב. סובר רב יוסף למימר, אי אפשר לערב מוזן שתי סעודס מכמה מינים, רק משתי מינים. אפשר לעשות אבי היקס סעוד המאי וסעוד המאי. אבל אי אפשר לערב סעודה אחת מכמה מינים. רומה לרבל בלא אפשר אפילו מכמה מינים לעשות עירוב תחומין. אפילו למחצו, לשליש ולרבייה. אפשר לעשות חצי סעודה מזה, שליש סעודה מזה. כל האוכלים לא מצטרופים. גופי הזכרנו מקודם עם הרב מארווין בשתי רביעי של יין. שואלת הגימורו, מי בהנה כולי וכי צריך כל כך הרבה יין? ואותני רבי שמעון בנולוזו רואים היין לא כדי לאכול בוי. כמה יין שצריך לשרות בו פת של שתי סעודות. חוימץ כדי לטאבל בוי. רש"י אומר לטבל בו בשר שאוכלים בשתי סעודות. יש גורסים ברש"י ירק, כי כך כתוב בגימור אל אלון, אבל אמר שו מיישב גם את הגרסה שלנו ברש"י. זה ישימו בצולים כדי לאכול הן שתי סעודס, כמה שמלפתים את הפת בשתי סעודות. רואים שיין זה כדי לאכול בו שתי סעודות פת ולא שתי רביעיות, עונה הגימורי אוסום בחם רמב שם מדובר ביין מבושל. בזה מספיק השיעור כשמטבלים בו, הדרך לטבל בו את הפת. רב דיבר ביין רגיל, יין לא מבושל, זה שוטים, אז צריך שתי רביעיות. כל סעודה רביעית, או מרמר, למדנו מקודם חומץ כדי לטבל בוי עומר מר גידלו, מרב כדי לטבל בוי מוזוין שתי סעודות של ירק. צריך חומץ שמספיק כשאוכל סעודה שלמה רק מירקות, אז צריך הרבה חומץ. כך, כזאת כמות של חומץ. יהי כדאמרי, לא, להפך, לכולי, הוא אמר. עומר רב גילם הרהב, מספיק שיהיה בחומץ לטבל בו ירק הנאכל בשתי סעודות. הוא אוכל סעודה מלחם, ואם הלחם הוא אוכל ירקות, הוא צריך פחות חומץ וכזאת סעודה. עומר אמר, זה ישימו בצולים כדי לאכול בוהן מוזן שתי סעודס. שואלת הגימור בבצולים מי מערבין? ואותן יהיה עומר רבי שמע בנלוזו. פעם אחת שובס רבי מאיר, הוא שהה בשבת בארדיס קשה מקום. ובו דומך עוד לפונו באמצע שבת. רומא לא רבי? אני לא מכאן, אני לא מקומי. איך יצאתי מחוץ לתחום? עירבתי בבצול לטבעין אני גר רחוק, עשיתי עירוב תחומין על ידי בצלים כדי ללכת לטבעין והמקום הזה, ארדיסקי, היה באלפיים אמו, שבין העירוב שהוא עשה, לטבעין אז בדרך הוא נכנס לארדיסקי. אמר לו רב מאיר, אתה יצאת מחוץ לתחום בלי עירוב, כי העירוב שעשית עם בצלים הוא לא עירוב. למילא יצאת מחוץ לתחום. והוא השיב הרמר בארבע אמו שלו, כמו שנראה בפרק הבא, אדם שיוצא בשבת מתחומו, אין לו אלו דלת אמס אמר לו תשב כמה דלת אמס עד מוצאי שבת. אז רואים שבצלים לא מערבים בהם, או נהג ימור לא ייקשה, או בעולים, העלים הם לא חשובים, הם רעים לאכילה, לא מערבים בהם, והאדם ההוא עירב בעלים. או מויס בצל עצמו, באימהות, בהם מערבים. תתעני אוכל בוצול ואיש קימו מס. מחרת בבוקר הוא לחמוד לצל לא קמה ממיטתו. אין נאמרי ממאמס, אין מה לשאול ברור שהוא מת מזה שהוא אכל את הבצדים. ואומר שמואל לא ישאול אלא בעולי, אבל בעימו יש לסלום בו. המורון, אלו דלוי זירסה. הם עדיין לא גדלו בגודל של זרת. זרת זה בגודל של אמה, חצי אמה. זרת זה חצי אמה, זה גודל של היד מהזרת עד האגודה כשכל האצבעות פרוסות. אבל אבציל זירסה עם האלים גדלו בגודל של חצי אמו, הן כבר לא מסוכנות לאכילה. עומר פופל לא יאמרון אלא דלעי אשת שיכרי הוא לא שתה שיכר בשעה שהוא אכל את עלי הבצנים. אבל אשת שיכרי לסלום בו. תונו רבונו לא יאכל אדום בוצל מפני נוחו שבו יש בו ארס כמו שהזכרנו נערס כמו נחש. ומא יסבר רבי חניניה שאוכל חצי בוצול וחצי נוחו שבוי וחולו ונוטו לומוס. וביקשו חבי רוב רחם עימו לו וחויו. למה ביקשו עליו רחמים? מפני שהשוא הצריכו לו הדור היה צריך לו. אומר הריטבו דבר נורא. אם השוא לא הייתה צריכה לו, לא היו מבקשים עליו רחמים. כי הוא עבר על דברי חכמים שהוא אכל בצל. השוא הצריכו לו ביקשו עליו רחמים וכויו. אומר רב זי רומר שמואל, שייחור מארווינבוי, אפשר להראה בו עירוב את חומין, הוא פייסלס המקווה בשלוישס לוגין. מקווה צריך שיהיה בה ארבוים סאו מי קשומים אם לפני שהתמלאו ארבוים סאו מי קשומים נפלו למקווה שלוישס לוגין מים, בשאר מאשקים הדין שונה, במים, המיקווה נפסל, צריך לרוקן אותו ולמלא אותו מחדש. אז גם שייחו יש לו דין של מים, כי הוא מבוסס על מים. מאז קיף לו רב קהנא פשיטי, וכי מה בין זה למי צבע, ברור שזה פוסל את המיקווה, מי צבע. זה כמו שאיכו ומי צבע דתנן רבי יוסי יוהימון, מי צבע פויסלנס המקווה בשלושה סלוגין. הוא נהג עם מורה עמרי אוסום, איך קוראים להם? מי צבע, זאת אומרת שקוראים להם מים. מי דת צבע מקרה, אוכל שיחרי יקרה. הרי שמו נשתנה לשיחר, אז הייתי חושב שאין לו דין של מים? לא, יש לו דין של מים לפסול את המקווה. ובכמה מהר מכמה שיחר צריך כדי שיהיה בו שיעור לעירוף תחומין? סובה רבה חברי דה רבי יוסף. בנו של רבי יוסף רבא אחם, כמי דרבי יוסף, הוא ישב בפני רב יוסף, והוא סבר לומר למימר בטריין ריבה שיחרה, שצריך טרי ריבה, מה הכוונה טרי ריבה? שני רוי ועקב, זאת אומרת שני לוג. למה? מה החשבון של שני לוג? קדת נאן, למדנו במשנה בשבס, לעניין שיעור הוצאה, אחת ממלוכות שבס או יצואי מרשוס לרשוס. מה השיעור שיהיה בו חשיבות להתחייב חטוס על יצואי? המוי ציין. כדי מזיגס הקויס, בזמנם היין היה מאוד חריף, היו צריכים למזוג אותו עם מים, כמות כזו של יין, שאחרי שימזגו בה, יהיה בה כוס מלא. עוד מעט נראה באיזה כוס מדוברת. ותונה לו איזה כוס מדובר, כדי מזיגס קויס יופה. מהי קויס יופה? קויס של ברוכה, שמברכים עליה עד בריקס המוזן. ועומר רב נחמן אמרה בברווה, קויס של ברוכה, צורך שיהיה בו רוי ורביס של יין חי, כדי שימזגנו. עם שלושה חלקי מים ויעמוד על רביס. וכדרובד רובע, דומה רובע כל חמר דלוידורי על חת לס מייה. כל יין שלא נושא, שאין בו, מעורב בו. על כל חלק של יין עוד שלושה חלקי מים. זאת אומרת שיש לי כוס, אז רבע יין ושלושת רבעי רב, מים, לאף חמר ולכן השיעור כדי מזיג את הכוס, זה רויב הרביס, אחרי שהם זגו אותו, יהיה בו שיעור של כויס יופה, של קויס של ברוכה עכשיו כך, למעשה רש"י כאן אומר, מה הכוונה רויבה רויביס? רויבה לוג. רויביס הכוונה ללוג, כמו שאמרנו מקודם לגבי שיחר, שהכוונה ללוג, אז גם כאן רויביס הכוונה לרויביס הקו. זאת אומרת שקוי שברוכה צריך שיהיה בה לוג שלם. ורוי רויביס, כדי שעם זה הגן הוא יעמוד על לוג שלם. אבל רש"י עצמו, כמו שטייסס מביא, רש"י בשבס אומר שמי שמפרש כך טועה. כי כידוע, השיעור של קוי שברוכה הוא רויביס הלוג. וצריך לעצור לא השבס, רוי רויביס הלוג. כדי שאם זה גן וביער על כויס יופה, זה השיעור לא יצור השבס. על קופונים אז רואים שהשיעור של יין לא יצור בשבס זה רוי ורביס. הוא קוטון א סייפה הוא שאר כל המאשקין ברויס. וכל השוי הבחין שיעורם לא יצור בשבס ברויס. אז מה רואים את, ה... את היחס בין יין לשאר משקין ושייחו זה בכלל שאר משקין? זה אחד על ארבע. מדוס המלכה עד ארבע, כי ביין השיעור רוי ורביס ובשייחו השיעור רוויס. אוכנה מעל אחד דארבע. אז גם כאן, לגבי יין, אמר רב, מה השיעור? שתי רביעיות הלוג. אז מה השיעור לגבי שייחו? ארבע פעמים כפול. על לא שתי רביעיות לוג, אלא שתי לוג, שזה שתי רביעיות הקו. דוחה גימור אב אוסום, לגבי יוצא השבס, הוא דבוצר מוח אלוהי חושב. צריך לראות מה חשוב. יוצא השבס, אתה על דבר חשוב. דבר חשוב בשייחו זה דווקא רביס. ארבע פעמים כפול מיין, אבל לא חלוי, לא, לא צריך להיות ארבע פעמים כפול מיין. דאבי דא אינשי צריך לראות מה זה מוזן שתי סודס, ודרך בני אדום, ושוסו קאסה בצפרא, וקאסה בפניה, שותים כוס שייחו בבוקר וכוס שייחו בערב, וסמכי לואייה, ומספיק להם. ולכן גם בשייחו השיעור הוא שתי כוסות, כל כוס רביס, כמו ביין, שתי רביעי יוי סלוג, קר גם בשייחו. תמורים בקו, אדם שמערב בתמרים, מה השיעור? אומר רב יוסף תמורים בקו עומר רב יוסף מינון מאף המקור שלי. נתניה מדובר לעניין תשלומי תרומה אדם זר שאסור לו לאכול תרומה הוא לא כהן, אכל תרומה אכל בשויגק תרומה צריך לשלם לכהן כמות פירות שהוא אכל, והפירות האלו מקבלו דין של תרומה עכשיו למעשה בגיבור הפסוח אם יש נידון, האם הוא משלם לפי הכמות שהוא אכל במידה, במשקל, בנפח, או לפי השווי. הוא אכל תפוחים של תרומה בשווי עשרה שקלים משלם בשווי עשרה שקלים פירות, או לא, הוא אכל קילו, משלם קילו. למעשה, כאן הנידון מסתובב סביב זה. הלמדם בברייסה, אוכל גרוי גרויגרוס, אכל תנים יבשות של טרומה בשויגג, ושילם לכהן תמורים. טוב או לא כי הוא שילם דבר יותר טוב. נשאלת השאלה, איך הדומה? אילה אם לפי דומים, כי סברים שלפי דומים הולכים. אז מה יצא? הדו-אכל מיני בזוזה הוא אכל גרוגרוד בשווי זוז, וקומישלם לתמרים בשווי זוז בז מי טובו או לא ברוכה בזוזה אוכל בזוזה קומישלם. אלו לאו לפי מידו, כי מסתכלים לפי הכמות. דא אוכל מיני גרי הוא אכל מידה מסוימת, קו לא משנה, של גרוגרות. דשאוויה זוזה. וקומישלם לגרי ודתמורים, אותה מידה של תמרים. דשאוויה ארבו. מה רואים מכאן? בקוטנט טובו או לא ברוכה. אם כתוב טוב או לא ברוכה כשהוא שילם את אותו נפח בתמרים במקום גרוגרות, אז אני רואה שתמרים יותר חשובות, יותר יקרות, כי אם לא, למה או לא ברוכה? עלמה, תמורי מדיפה ואם לגבי גרוי גרויס אמרנו מקודם שהשיעור הוא בקו, אז תמרים שהן עדיפות, אז ודאי שמספיק קו. אומרים טויספס יכול להיות שמספיק פחות, כארי תמרים עדיפות. אבל לפחות, זה אני יודע, שקו ודאי מספיק, אולי פחות מקו. רומא לאביי? לא, אי אפשר להוכיח מכאן שתמרים עדיפים על גרוגות. יכול להיות שתמרים יותר גרועות. ומגורגורות, מספיק קו, מתמרים צריך יותר למוזנשטי סודס. מה אתה שואל על הברייסה הזו? לא ילום דאוכל מיני בזוזה, וקומי שלם בזוזה, משמים לפי דמים. אם כך, הוא מי טוב או לא ברוכה, הוא אכל זוז ושינם זוז. דאוכל מיני מידי דלקופיצה לזוויני, וקומי שלם למידי קופיצה לזוויני, נכון שתמרים וגורגורות, הוא שילם באותו סכום שהוא אכל. אבל למעשה הוא מרוויח הקודם, כי על גרוגרות אין קופצים, זה דבר שמצוי. על תמרים יש יותר קופצים, תמרים לחים. וממילא טוב או לא ברוכה, אפילו שמעשה בשווי הוא לא שלם יותר, אבל בשווי השוק זה רץ יותר מהר, לכן טוב או לא ברוכה. שסיסה, מה זה שסיסה? אומר רש"י, מאכל שעושים מקמח קלי שנתייבש בתנור, ונותנים דבש לתוך התבשיל, מה השיעור של שסיסה לעירוב? עומר אבא חבר פינחס, תרי שרגושי, אומר רש"י, שני תרוודים, כאלה כפות. קיסן, זה כליות, שכולים, חיטים, מה השיעור מזה? עומר אבאי, תרי בונה דה פומבדיסה, בוני זה מידה, מידה שהייתה בפומבדיסה, זה השיעור של זה. עומר אבאי, אומר לי איים, הזכרנו את הקיסון, אז האומר בשם אמו. מה זה איים? כמו שמוזכר הרבה פעמים בש"ס, אבאי היה יתום, והוא, הייתה לו אומנת, והוא אמר כל מיני עצות משמע. היא אמרה לו כך, אנא כיסן, הכליות, מעלו לליבה, הן טובות ללב, הוא מבטלם עכשיו את האדם שאוכל זאת, הוא מבטל לדאגותיו. ואומר אביי, אומרו לי, איימן דהיסלח, חולשת דליבה, יש לו חולשה בלב, ליזה ביסר דעת מימיניה דדיכרה, ייקח בשם מירך ימין של איל, וליזה כיבוי דרעיסה דניסן, עיקר גללי בקר, הגללים שהם הטילו בחודש ניסן. וילק כיבוי אם אין לו גללים כאילו, לייסס סוג יין אדרבסה, קיסמים מעץ ערבה. עכשיו ייקח את שני, אחד משני הדברים האלה, או גללים, או ערבות, וניקח בבי, יעשה מזה גחלים, ועל זה יצלה את הבשר, ונחול את הבשר, בשרים אחר כך ישתה חמרי מרקה יין מזוג, וזה יועיל לו לחול של דליבה, ויהיה בריא ושלם. עד כאן דף חופטס.